casa de mi hija, los asclú. בעזרת השם, אלוהים יזכה אותנו ונבנה גם את הבית כנסת הזה, לא רק את הכניסה שלנו. ושנעשה שמחה כפולה, משולשת, מרובה, ושנשמח בזה. ושהשם יראה אותנו שמחים, אני יודע שהוא שמח. אני רוצה להודות לרב אברהם הכהן, שהוא היה בניו יורק, איתי שם, שהוא מלווה אותי בימים קשים, נותן לי כוח. בימים שאנחנו לא מבינים למה כל כך קשה, והוא אומר עוד, איך תראה אור, איך תבין מה זה אור, אם לא תדע מה זה קושי. אני רוצה להודות לך. על הזמן שאתה תמיד פנוי לי, על השעות ועל הדאגה, לא משנה איפה אני בעולם, ושם הייתי, על התפילות, שגם אם הטלפון שלי לא עובד במקומות מסוימים בעולם, אתה שולח לי את הברכות כשאני מקבל את זה, אתה מעלה לי חיוך וכוח להמשיך. אני רוצה להגיד המון תודה לרונן, אני צריך משהו, רונן, אני צריך א', ב', ג', אני הולך, ממשיך את החיים, ממשיך את העסקים, ממשיך לישון, אני יודע שזה מא' עד ת', אני יודע שזה נעשה בדרגה הכי גבוהה שיש. אני לא ראיתי ולא הייתי פה ולא שום דבר. תרצל, אמרתי לו, רונן, אני צריך א', ב', ג', רון, כך וכך וכך, סע לדרך, והנה אתה צריך. תודה רבה. שלום לכם. רוצה להודות לבנותיי, לבניי, איתי פה איתי. בטוח שאתם רואים אותי. ולהוריי, שצר לי אם לא הייתי פה, שיחיו עוד חיים ארוכים בניו יורק. מי כל החיים דאגה שהכל יהיה בסדר, שהכל יהיה טוב, ואבי עבד בשירות המדינה במשך 42 שנה. אם זה שנים בחו"ל, שלא ידענו איפה הוא, לא ראינו, ואם זה מערכת הביטחון בארץ, נכון? אני רוצה להודות להם על החינוך,
על השורשים, על האהבה, על הכוח ועל הפרגון שהם מביאים ונותנים, כמובן על הדאגה שאני דואג להם כל הזמן, הם לא רואים את זה ורק אומרים תודה ותודה ותודה, אבל אין תודה, תודה להם, שאני באמת שלמה, מצווה ראשונה שאנחנו עושים ביחד. אני זאת התחלה לדבר ביחד, הרבה מצוות. שלמה יושב ביני לבין אבי בבית הכנסת. הוא כמו בן, הוא כמו אח. רצוני לסיים ושוב תודה. תודה לבורא עולם. תודה לבורא עולם שנתן לי את הזכות להיות צינור בחיים. תודה לכם. השמחה היפה הזאת שמרגשת אותי עד דמעות. בעזרת השם, הר שמואל היום נכנס לליבי. אני מקווה שתקבלו אותי כחלק.